هيوم أنا كنت ما بسخن نزيل ده تتفاعل ده في يوم كاش تخبر إيمانو بس أبتين وأنا طلعت هاري بالكين ده أفا جيسون إريكا راكيل إلي أريال بجيلي مزالتا אנחנו היינו באמצע דברי רבי יוסי ברבי חנינה שאמר שנזיר שקלו לימיו לוקה על התומה ואינו לוקה על התגלחת ועל היין. אנחנו מדברים על נזיר שבעצם סיים ימי נזירותו אבל טרם טיפל בתהליך הסופי, בתגלחת, בקורבנות, כן, זה דומה לאישה נידה לדוגמה, כן, זה הדרך הכי טוב לחשוב על זה, אישה נידה שמסיימת שבע נקיים, והיא לא, כאילו, נידה זבה, וכאילו נידה בימינו, שמסיימת שבע נקיים ולא הולכת למקווה, כן, אז בעצם כל האיסורים עדיין עליה. אז כאן הם שואלים האם הסטטוס של הנזיר באותם ימים שונה, ואומר רבי יוסי ברבי חנינה שבאמת זה קצת שונה, כי למרות שיש עליו עדיין את כל האיסורים, כי רק אחרי שעובר את התהליך, הוא כבר לא יהיה נזיר ולא יהיו עליו איסורים, אבל לגבי מלכות רק לוקה על הטומאה. אז הגמרא ניסתה להבין, אולי זה בא מהמילה כל ימי נדר נזרו, וזה, אבל אז אמרו, או כל ימי הזירו להשם, אבל אז אמרו דווקא הכל ימי הזה מופיע, גם ליד היין וגם ליד האיסור תספורת, ולכן אנחנו בעצם מתחילים מתחילת הדף שלנו, הוא אומר שנהכה דאמר רחמנא ותימי ראש נזרו. אוקיי, הפסוק הזה זה דווקא למרות שכתוב ראש נזרו, כאילו וזה נשמע שזה מדבר על התגלחת, לא, זה מדבר על טומאה, והנה כל הפסוק, במדבר ו' פסוק ט', וכי ימות מת עליו בפתע פתאום ותימי ראש נזרו. אז בגלל שכתוב דווקא ליד טומאה, תימי ראש נזרו, הם לומדים מי שנזרו תלוי לו בראשו. אנחנו מדברים כאן, מי יכול לטמא ראש נזרו? כל מי שעוד לא עשה את התגלחת של סוף התהליך. ולכן אנחנו לומדים שמי שמטמא, כאילו שאסור לו בעצם לטמא, כאילו גם מקבל מלכות על הטומאה ספציפית, אבל לא שום דבר אחר. נשמע בסדר, אבל הגמרא עכשיו מביאה ברייתא שחולקת על רבי יוסי ברבי חנינא, ובעצם אפשר להגיד יש שיטות שונות, אבל בהחלט הברייתא הזו חולקת על דבריו. מתי נזיר שקלו לו ימיו אסור לגלח ולשתות יין ולטמא למתים, ואם גילח ושתה יין ונטמא למתים, הרי זה סופג את הארבעים. סופג את הארבעים זה אומר מלכו, הנה תיובתא. בעצם רבי יוסי ברבי חנינא, שהוא אמורה, לא אמור לחלוק על ברייתא מפורשת, ולכן בעצם נשמע שדבריו נדחים, אלא אם כן הוא יכול להביא הוכחה אחרת, אצלנו בגמרא הוא לא מביא שום הוכחה אחרת, ואנחנו נשארים עם קושי על דבריו, כי כאן כתוב במפורש שכולם מקבלים מלכות, כל מי שעושה גם מסתפר, גם שותה יין, או גם מטמא למתים. עכשיו אנחנו ממשיכים במשנה. במשנה הקודמת, אולי נזכר בזה, כי אני כבר אגיד שהמשנה הזאת, שמחה המון אנשים ומפרשים באמת נדחקו לפרש את המשנה הזאת וגם יש גרסאות שונות וכולי וכולי. אז בואו נתחיל, מקודם אני אנסה לפרש כפי שני כיוונים, לתת לכם שתי אפשרויות. במשנה הקודמת היה כתוב, אני אקריא מהחלק השני של המשנה הקודמת כי זה מה שחשוב לענייננו, מי שאומר הרי אני נזיר כשיהיה לי בן ונזיר, בעצם הוא לוקח על עצמו נזירות כשיוולד לו בן, שזה הראשון שהוא אומר, ולכן זה אמור לחול מידי אבל עוד לא נולד בן, ואז אומר ונזיר וגם מקבל לעצמי עוד נזירות, כן, שזה סתם נזירות 30 יום, אז אנחנו מדברים במשנה הקודמת על 30 יום, וזה בדיוק יהיה הבדל בין המשנה הזאת למשנה שלנו. התחיל מונה את שלו, אז הוא מתחיל למנות את השני בעצם, כי עוד לא, כן, עוד לא נולד בן, והוא כבר, מי שאומר הרי אני נזיר, אחרי זה נכנס לתוקף באופן מיידי, אז הוא מתחיל את שלו, הוא מונה את של בנו, כן, ואז, סליחה, אחר כך נולד לו בן, מניח את שלו, מונה את של בנו, אז כאילו עוצרים, כן, השייה, ואז מונה את בנו, ואחר כך משלים את שלו, ואז בעצם הוא מסיים, אז בואו נגיד כן, הדוגמה שנתנו, אחרי 20 יום נולד הבן, בעצם מה שהוא עושה, הוא עוצר, ממשיך עם הבן עוד 30 יום, מגיע יום 50, הוא ממשיך עוד 10 ימים של הראשון,
נגמר. ראינו כמה אפשרויות שונות, האם הוא עושה תגלחת בסוף ה-50 יום, ואם כן יהיה בעיה עם עוד 10 ימים, ואז אמרנו משלים את שלו, יש כאלה שאומרים, הוא צריך להשלים עד 30 יום בסוף אולי. אולי הוא צריך להוסיף עוד 20 יום, ואולי זה במובן אחר. אז כל, ואז דיברנו גם, האם הוא עושה, או האם אולי הוא מחכה לסוף, נכון? ועושה את כל התהליך בסוף, ועושה תגלחת אחת, ופעמיים קורבנות, או אולי רק סט אחד של קורבנות. ראינו כל מיני פרשניות, ואיך שמפרשים את זה משפיע על איך שאנחנו מפרשים גם את המשנה שלנו. Okay, אז ככה, בואו נקרא את המשנה שלנו. הרי אני נזיר לכשיהיה לי בן, ונזיר 100 יום. ההבדל היחיד, שבמקום ונזיר, שנזיר סתם 30 יום, הוא אומר ונזיר 100 יום. עכשיו, נולד לו בן, עד 70 לא הפסיק כלום. אם נולד לו בן, לפני שעוברים 70 יום של ה, כאילו עד אולי עד, עד בכלל, כולל ה-70, אז הוא לא הפסיד שום דבר. לאחר 70 סותר, וכאן יש בגרסה האם אומרים 70 בסוף או לא, לאחר 70 סותר 70, אנחנו נקרא את זה בלי המילה 70, לאחר 70 סותר, שאין תגלחה פחות מ-30 יום. Okay. מה קורה כאן? אז נסביר קודם לפי תוספות. Okay? תוספות אומר בעצם, שמה זה אומר נולד בן עד 70 לא הפסיד כלום, שבעצם אפשר לבלוע את הימים, של הנזירות של הבן בתוך הימים של הנזירות של המאה יום. מה ההבדל בין זה למשנה הקודמת? במשנה הקודמת לא היה תקופה שלמה של נזירות שנשאר מהראשון, או מהשני בעצם, שהוא אמר ונזיר, הוא כבר עברו כמה ימים, כן? אז אין, אי אפשר לעשות חפיפה שלמה בין שניהם. אבל במקרה הזה, בוא נגיד שזה קרה ביום ה-50, נשארו עוד 50 ימים לנזירות של המאה יום, ועכשיו הבן נולד, הוא צריך לעשות 30. הוא יכול לבלוע את ה-30 האלו בתוך ה-50 שנשארו, בגלל שהבן, הנזירות לבן, לא יישאר לבד לשום ימים, כאילו, כי זה חופף לגמרי. כאילו, אם בוא נגיד במקרה הקודם, אז עוד 20 יום, כן, ביום ה-20 הבן נולד, ואז הוא מתחיל הנזירות של הבן יחד עם הנזירות הזאת, כעבור 10 ימים, הנזירות של הבן יישאר קצת לבד, נכון? יהיו 20 יום, יום שזה רק נזירות לבן. אז אין חפיפה שלמה, ואם כן, שאלה למה זה חשוב, זו שאלה טובה, אין לי באמת תשובה, אבל בגלל שאין חפיפה שלמה כאן, אז אי אפשר לעשות את שניהם ביחד. אבל במקרה של המשנה שלנו, שיש אפשרות שיהיה חפיפה שלמה, שבעצם הימים האלו יבלעו בתוך, אז לא הפסיד כלום, זה אומר, הוא לא צריך להוסיף שום ימים, בסופו של דבר, יכול לנהוג נזירות למאה יום סך הכל, כולל שתי הנזירויות, כי הימים האלו מובלעים בתוך האחרים. אבל אם זה לאחר 30, סותר. אבל אם זה קרה לאחר היום ה-70, כן, ואז לא תהיה חפיפה שלמה, כי אז הנזירות של הבן יימשך יותר זמן, אז סותר, מה זה אומר סותר? זה לא בדיוק שזה סתר את הימים הקודמים, אלא הוא צריך להפסיק בדיוק כמו השנה הקודמת. הוא יעצור את הנזירות של המאה היום, יעשה את ה-30 של הבן, ואחר כך ימשיך לספור את הימים של, של הראשון. אוקיי? Okay? עכשיו, לפי הרמב״ם זה שונה. Okay? הרמב״ם מסביר, שבמשנה הקודמת כשכתוב משלים, סליחה, רציתי להגיד לפני שנסיים, לאחר 70 סותר יש בעיה בנוסח של תוספות, הוא ער לזה, הוא אפילו אומר, דרך אגב יש משהו מעניין כאן, התוספות על הדף שלנו נמצא בטעות, לדעתי זה בטעות, בדף י' ג', אוקיי? דווקא בדף י' ג' במשנה ב' י' ג' ל' ב', כתוב ונולד לו בן עד 70, לא הפסיק כלום. זה התוספות שלנו, ששם הוא מפרש, זה דווקא נמצא בדף י"ג במקום אצלנו. אולי אצלו שמו את שתי המשניות באותו דף או משהו, ולכן זה נשאר שם. אבל בעצם תוספות אומר, יש לי בעיה עם הפירוש, אבל לא מתאים למילים, שאין תגלחה פחות מ-30 יום. זה לא קשור שאין תגלחת פחות מ-30 יום, זה יותר קשור אין נזירות פחות מ-30 יום, ובגלל שאין נזירות פחות מ-30 יום, הרי
הבן צריך להיות מינימום 30, מינימלי 30 יום, ואם כן אנחנו צריכים לעצור את הראשון וכאילו להמשיך את הבסוף, אם זה יותר מ-70 יום. כאילו שוב, המשפט הזה לא כל כך מתאים אפילו אם נפרש את זה ככה, כי זה נשמע באמת שאין תגלחה פחות מ-30 יום. עכשיו במקרה הזה, יהיה תגלחה בסוף הפחות מ-30 יום, כי כן, עצרנו והמשכנו עוד 10 ימים, עוד 20 יום מהראשון, ואז כאילו אין 30 יום בסוף של הנזירות הראשונה. אוקיי? אז זאת שאלה באמת לפי התוספות, משהו שלא 100% מסתדר. הרמב״ם דווקא פותר את הבעיה הזאת, אבל הוא מעלה בעיה אחרת. בעצם, שוב, הבנו את המשנה הקודמת יותר, שאפשר לעצור, כן, ביום 20, לעשות את ה-30, ואז לסיים עם עוד 10 ימים. אבל אמרנו שמשלימת שלו, יש כאלה שאומרים במשנה הקודמת, שבאמת הוא צריך להשלים לעוד 30 יום, כאילו שסך הכל בסוף יהיו 30 יום. כן? וברמה, וכך הוא מסביר גם את שלנו, שבעצם בואו נקרא את זה שוב. הרי אני נזיר לכשיהיה לי בן ונזיר מהיום. נולד לו בן עד 70, לא הפסיק כלום. מה זה אומר לא הפסיק כלום? הוא יכול לעצור, כאילו, הוא לא אומר, אפשר להבליע כאילו ולעשות שתי הנזירות בבת אחת. בטוח שלא לפי דבריו. מה עושים? עושים 70 יום או 50 יום, מה שזה יהיה. עושים עוד 30 יום עכשיו של הבן, בדיוק ביום של הבן נולד. ואחר כך ממשיכים עם המשך הנזירות, כי יש 30 יום בסוף. אבל נולד לו בן אחר 70, לאחר 70, סותר, שאין תגלחה פחות מ-30 יום. עכשיו, מה זה סותר? סותר זה לא בדיוק סותר את ה-70, לכן הנוסח סותר 70 זה באמת קשה. אבל הוא סותר, יש כאלה שאומרים, עד 70, כאילו הוא סותר חלק מהימים שהוא כבר עשה, כי אם נשארו לו, בוא נגיד שהוא עשה 80 יום, ואז עוצר ועושה 30 יום. עכשיו, כמה נשארו לו? 20 יום, זה לא מספיק, אין תגלחה פחות מ-30 יום, ואם כן לרמב״ם הוא יצטרך 30 יום בסוף, ולכן סותר כאילו 10 מהימים שהוא עשה מקודם, כאילו כן, הוא סתר אותם, הוא צריך עכשיו לחכות עוד כמה ימים בסוף, כדי שיהיה לו תגלחת מספיק ארוכה, כדי לעשות את התהליך בסוף. אוקיי? ולכן הרמב״ם מפרש את זה בצורה אחרת. אוקיי? אז זה שתי פרשנויות למשנה שבאמת מסובכת בדיוק להבין. אוקיי? ומה שטוב בפירוש שלו, שאין תגלחת פחות ב-30 יום. מה שלא טוב, משלימת שלו לא בדיוק מסתדר, כי משלים זה נשמע שמשלימים שמסיימים, ולא ש... כאילו במקרה הקודם הוא היה צריך להשלים את כל הנזירות, הוא היה צריך להתחיל מההתחלה, כי הוא צריך 30 יום בסוף. אוקיי? ולכן יש... זה הקושי ברמב״ם. כמו שאנחנו תמיד אומרים, אם היה פירוש פשוט, אז היה פירוש אחד ולא פירושים שונים, לכל פירוש יש איזשהו קושי. אמר רב, בעצם מה שנעסוק בו לשאר היום, זה דברי רב. רב אומר משפט אחד, יום 70 עולה לכאן ולכאן. הוא אומר ככה, אם זה קרה ביום 70, שהבן נולד בדיוק ביום 70, אז היום 70 עולה לכאן ולכאן, זה אומר בעצם, זה גם היום 70 של המאה, וגם נחשב ליום הראשון, כלומר, אם הבן נולד בחצות, בוא נגיד, כן, חצות באמצע היום, אז זה גם נחשב כיום הראשון של הנזירות של הבן. ואז הכל ייגמר באותו יום, אבל יוצא באיזה יום זה ייגמר, כי אם זה היה, כן, 100 יום, אז בעצם זה נגמר ביום ה-100. אם הוא מתחיל לספור 30 יום מיום 70, זה נגמר ביום 29, 99. אז יוצא של רב, באמת, הוא בעצם מסיים את הנזירות ביום 99. Okay, ואז הוא יכול כבר ביום ה-100 לעשות את התגלחת וכל זה. עכשיו, זה הבסיס מה שלמדנו, כן, בכל הדיון שלנו עם ה-29 ימים, 30 יום, שמקצת היום ככולו ביום האחרון, נכון? שיום ה-100 הוא כבר יכול, למרות שהוא אמר 100 יום, כאילו הנזירות של הבן כבר סיים מיום אתמול, מיום 99, כי הוא התחיל ביום 70. הנזירות של המאה היום בעצם מסיים ביום 100, אבל בקצת היום ככולו הוא יכול להביא את הקורבנות באותו יום. אז עכשיו הגמרא מביאה משנה שלנו כקושי. צנע, נולד לו עד 70, לא הפסיק כלום.
ואיסא כדעתך עולה לכאן ולכאן, איתא גורי מתאגיא. הם אומרים, רגע, מה כתוב? אם זה עד 70 לא הפסיד כלום, כן? אבל זה לא שלא הפסיד כלום, זה באמת שהוא נזכר. הוא מקבל איזשהו צ'ופר. מה הצ'ופר? שהוא יכול לסיים את מזהירותו ביום לפני. אם בעצם, הם אומרים שרב מחדש, אם זה היה 100 יום, אז לא יאפשרו לו לעשות ביום ה-100. נחכה ליום 101. אבל אם דווקא הוא התחיל ביום ה-70, בגלל ש-70 עולה לכאן ולכאן ונולד הבן בדיוק ביום 70, דווקא נתיר לו לעשות את כל התהליך ביום ה-100. אבל אם כן, המשנה צריכה להגיד, אם זה עד 70, הוא יוצא שהוא קיבל איזשהו צ'ופר. כי עכשיו, כן, זה איתוגורי מתאגר, זה שכר בעצם הוא מקבל, שהוא יכול לעשות את כל התהליך יום לפני. ובכך, כן, כבר לשתות יין, כבר להתאמן למתים, כבר להסתפר וכו'. ולכן הם אומרים כך, אלא בדין הוא דלא ליתנה עד 70, אוקיי, כאן חסרים קצת מילים, באמת, לא היו צריכים להגיד עד 70 לא הפסיד, ומשום, כאילו היו צריכים להגיד עד 70 הוא מקבל תשופה, ומשום דקטן הספר, אחר 70 סותר, אני גם מדלגת על המילה 70 כאן, סותר 70 כתוב, אבל זה אמור להיות אחר 70 סותר, קטני רשע, 70, ובואו נוסיף מילים, לא הפסיד. כלומר, אוקיי, המילים החסרים, מילים החשובות חסרים כאן מהספר, אבל עיקר כאן שבעצם השתמשו בלשון לא הפסיד, להיות לעומת סותר. אם זה לאחר 70 הסותר, אז כאן לא הפסיד. אבל באמת, לא רק שלא הפסיד, אוקיי? אבל אפילו מקבל יותר שהוא יכול אפילו יום לפני לסיים את התהליך. עכשיו הם אומרים, אבל רגע, תשמע מסף, אבל יש לנו עוד קושי מהסף, okay? זה קושי שני נגד רב, okay, יש דף נובע היום, ואפשר לעקוב לפעם השני, קורא והמבנה מהדף נובע. בואו נראה מסף המשנה שבאמת זה לא הולך לפי רב, ובאמת בסופו של דבר אנחנו נגיד, שרב לא מסתדר עם המשנה שלנו, הוא כנראה אומר משהו נגד משנתנו. ונדבר על זה בהמשך, איך הוא יוכל לעשות את זה. תשמע מסה, נולד אחר 70 סותר. שוב נדלג על המילה הבאה, 70. נולד לאחר 70 סותר. מה אחר? Okay, עכשיו הם אומרים, רגע, לפני שנגיע לזה, נולד אחר 70. עכשיו, מה אם הוא נולד ביום 71? מה יהיה? הוא יתחיל לספור את השלושים, מתי יסיים השלושים שלו? בדיוק ביום 100. אז זה דווקא גם אמור להיות בסדר, אמור היה להיות כתוב, כן, שזה אם עד 71, כן, אם יום ה-70 עולה לכאן ולכאן, אז עד יום 71, יום 71 גם יכול להיות היום הראשון של הנזירות. באמת, מפשט המשנה נשמע, כתוב עד 70, כי אם הוא נולד ב-70, הוא יתחיל לספור ב-71, הוא יסיים ביום ה-100. וזה לא מה שרב אמר, רב אמר, יום שבו נולד הבן יכול להיחשב לכאן ולכאן, אז גם יום 71 אמור להיות בסדר. אז אומרים, איך נפתור את זה? מה אחר 70? אחר אחר. זה קצת מוזר לפרט ככה. הבנה? אם זה עד 70, שזה בעצם אם זה עד 70, כן, עד אחר אחר 70, עד יום 72. קצת מוזר, זה לא מה שכתוב. ואז הגמרא אומרת, רגע, אבל אחר ממש מהי? אז אתם אומרים, אם זה 71, כן, אחר, אחד אחר, החינם זה לא סתר, זה לא סותר, כן, זה כמו 70, יחי, מה עיר ידתני נולד עד 70 לא הפסיד כלום, אפילו אחר 70 נמי, אמר לא סתר, כן, זה גם, הרי שלא מתאימה, עד 70 זה אמור להיות עד 71, אי אפשר לפרש את זה אחרת, אלא שמע מן האחר ממש, שמע מן האחר זה באמת, אם זה כבר 71 זה לא עובד, ואם כן, כאן המילים גם, זה אומר בדיוק את ההפך ממה שמתכוונים להגיד, וכן מתניתין לרב שמע מינה, אוקיי? מה שחסר כאן זה מילה חשובה, מתניתין לרב קשיה, כאילו לא מסתדר, אוקיי? זה נשמע, קוראים את המילים, זה נשמע שהמשנה לרב, אבל לא, זה בדיוק הפוך. המשנה באמת לא מסתדר לפי רב, שמע מינה. ובזה הם מגיעים למסקנה, רב לא מסתדר עם משנתנו. כי באמת לפי משנתנו, יום 70 לא עולה לכאן ולכאן. אם נולד עד 70, אז מתחילים לספור למחרת ביום 71, ואז נגמרים בדיוק באותו זמן. אז יש לנו בעיה.
איך רב יכול לחלוק המשנה? עכשיו, בהרבה מקומות אומרים, דווקא רב הוא המורה הראשון, ויש לו סטטוס כמו תנא, ואומרים, רב תנא הוא פרי. אבל, זאת אומרת, הוא כמו תנא ויכול לחלוק על מקור תנאי. כן, בדרך כלל המוראים לא יכולים לחלוק על תנאים, הם מביאים איזשהו קושי, כמו שהבאנו מקודם לרבי יוסי ורבי חנינה, הבאנו קושי ונשארנו עם תיוב, זה קשה, שיטתו, כן, מופרכת בעצם. אבל כאן הם לא אומרים את זה. כן, כאן, קודם כל, כאן אפשר להגיד, רב, יש לו זכות לחלוק על תנא. אבל במקרה שלנו יש להם תירוץ אחר. הם בעצם אומרים, רב, כי כשאמורה, כשמקור תנאי סותר דברי המורה, הוא יכול לבוא ולהגיד, אבל אני סובר כמו מישהו אחר, יש תנא אחר. אז אני לא בפירוש של התנא הזאת, אבל יש לי, התנא הזה, יש לי תנא אחר. אז במקרה שלנו, הגמרא ינסה לסדר את רב עם איזשהו תנא אחר. ולכן, כשאין להם ברירה, אומרים רב תנא הוא פרי. אבל כשיש להם אפשרות למצוא איזשהו תנא שהוא מסתדר איתו, אז עדיף לעשות את זה. אז עכשיו, הגמרא, זה עד סוף הדף וגם קצת לדף מחר, ינסה להבין כפי מי פוסק רב. רב כמן אמרה לשמן. כפי איזה תנא הוא אמר את דבריו שהשבעים עולה לכאן ולכאן. עכשיו, אנחנו כבר מכירים שהשבעים עולה לכאן ולכאן זה חלק מקצת היום ככולו. כי בעצם, חלק מהיום הבן כבר נולד, ואם כן הוא יכול לקחת נזירות באופן חלקי, ליום חלקי, כמו באבי לדוגמה, זה בדיוק הדוגמה שנביא עכשיו, אנחנו אומרים מקצת היום ככולו, וכאן אנחנו נראה את זה בפנים, מי סובר מקצת היום ככולו באבי לוד, נראה אפילו משנה שאנחנו לא בדיוק עושים כפי המשנה הזאת במובן מסוים, אבל זה לא החלק החשוב לענייננו, אילם כאבא שאול, אם נגיד שהוא סובר כאבא שאול, שאומר באבילות מצאת היום ככולו, בואו נראה, אילם הזה תמיד יידחה, אבל ננסה, בתנאי. הקובר את מיתו 3 ימים קודם לרגל, בטלה ממנו גזירת שבעה. אצלנו זה יום אחד, כן? בואו. אם יש כמה שעות של שבעה ביום הראשון, הרי רגע בא ובטל, כאן לפי שני התנאים שנראה, דווקא זה 3 ימים. אז אם זה 3 ימים קודם לרגל, אז שבעה, כן, אין שבעה אחרי זה. החג מבטל את השבעה. 8 ימים קודם לרגל, בטלה ממנו גזירת 30. Okay. כאן הם אומרים, כן, אבל צריכים 8 ימים, כי השבעה ימים זה השבעה, ואז יום אחד של 30, ואז זה בטל. ומותר לספר ערב הרגל, אבל אם זה יוצא בדיוק בערב הרגל, היום השמיני הזה, מותר לעשות תספורת, אבל אם לא, כאילו, היום השמיני זה בשישי, אז הוא כבר נהג 30, וה-30 ייבטל ברגל, אם כן אנחנו מתירים לו להסתפר לפני הרגל. אבל אם לא סיפר ערב הרגל, אסור לספר אחר הרגל, זה הלכה מעניינת. או שנוכל לראות את זה ככנס, כן, הרי אם לא עשית את התספורת לפני, הרי אסור אחרי הרגל, כי לך לא רצית או לא ביטלת את ה-30 לכבוד החג, כאילו לא התנהגת בכבוד לחג בזה שלא הסתפרת לפני, אז החג אצלך לא יבוא, אצלך לא יבטל את ה-30. Okay? ודעת תנא קמא זה לא קשור לענייננו עדיין. עכשיו עוברים לעמוד ב' ורואים דעת אבא שאול. אבא שאול אומר, אפילו לא סיפר קודם הרגל, מותר לספר אחר הרגל. שכשם שמצוות 3 מבטל גזירת 7, כך מצוות 7 מבטל גזירת 30. העיקר שהוא מדבר זה לא מה שחשוב לענייננו, זה איך שהוא מוכיח את זה. אבל הוא בעצם אומר, אני חולק על העניין עם התספורת. אפילו אם לא הסתפרת לפני החג, עדיין אפשר אחרי החג. למה? כי כמו שמצוות 3 הוא לא חולק על עניין 3, כמו שהשלושה ימים מבטל גזירת 7, כך מצוות, ושימו לב מה הוא אומר, לא 8, כמו שתנא קמא אמר, מצוות 7 מבטל גזירת 30. השבעה ימים של אבלות, כן, אם נהגת 7 לפני החג, זה גם מבטל את 30. למה זה יבטל את 30? הרי זה רק 7, כן? אנחנו פוסקים שצריכים עוד יום כדי לבטל את 30. אומר רב שאול, יום שביעי עולה לכאן ולכאן. כי אומרים מקצת היום ככולו בשני הכיוונים, נכון? זה גם היום האחרון של 7 וזה גם היום הראשון של 30. ואם כן, הוא אומר, זה, כן, אז אם כן, נראה ש...
אפשר להגיד רק פוסק הבשל, 70 עולה לכאן או לכאן, גם היום השביעי עולה לכאן או לכאן. אז הגמרא אומרת לו, מה הייתה מדע בשאול? לאו משום דקסבר. עכשיו, התחלנו עם אילמה. אילמה זה אם נאמר. זה כבר אנחנו יודעים, הם יביאו סתירה לזה, כאילו, או קושי, הם יגידו, זה לא נכון. אם נאמר שהוא סובר כבשאול, יש לנו בעיה. מה הסיבה של הבשאול? קודם אומרים, בדיוק כהוכחה, לאו משום דקסבר, שבי עולה לכאן או לכאן, זה בדיוק מה שהסברתי מקודם, כדי להגיד שהוא רב סובר כמותו. אבל עכשיו הגמרא אומרת לו, דומה כאן לא כאמר רבי שאול אלא באבלות שבעה דרבנן. כל העניין של אבלות שבעה ימים זה דרבנן, לא כתוב בשום מקום בתורה שיש אבלות של שבעה ימים. בדרך כלל אומרים אבלות של היום הראשון הוא דאורייתא. אחרי זה זה דרבנן. ולכן אנחנו יכולים להגיד שביעי עולה לכאן או לכאן אנחנו נקל. והיום השביעי נהג אבלות, החג דוחה. כי כל העניין של אבלות שבעה ושלושים הכל דרבנן. אבל בנזיר דאורייתא לא. אבל אולי בנזירות הוא לא היה אומר אותו דבר. אם כן, אי אפשר להגיד, כאילו בעניין שלנו זה נזירות, הוא קיבל לעצמו נזירות, נזירות זה דאורייתא, אז אולי הוא לא היה אומר שיום 70 עולה לכאן ולכאן. אוקיי, לא עבד. בואו ננסה מישהו אחר. אלא רב דאמר כרבי יוסף, דתניא. עכשיו אנחנו עוברים נושא לגמרי, עברנו קודם לאבלות, עכשיו אנחנו מגיעים לדיני זבה. זבה היא אישה שרואה דם שלא בזמן המחזור שלה, ואם היא רואה יום אחד, היא מחכה ליום הבא לראות אם יהיו דמים, אם אין דמים היא כבר טובלת בבוקר, ובתנאי שאין דם היא שומרת יום כנגד יום הנקרא, היא בודקת כל אותו יום, אם אין דם אז מעולה. אם יש דם ביום השני, היא עושה אותו דבר למחרת, היא יכולה לדבור בבוקר, אבל צריכה לחכות לראות שאין דם משך היום, אם יש דם משך היום היא הופכת לזבה גדולה, אז היא צריכה שבעה נקיים וצריכה להביא קורבן וכו'. אז עכשיו אומר רבי יוסי, רבי יוסי אומר, שומרת יום כנגד יום. מה אם אני שומרת יום כנגד יום? אני בעצם בתהליך הזה, עברתי בבוקר ומחכה לראות האם יהיה לי דמים, האם הדמים ממשיכים אצלי. וזה ערב פסח. ושחטו את קורבן הפסח, בשבילי, כן, כולם היו מנויים על הקורבן פסח, ואני הייתי מנויה עם קבוצה, שחטו את הפסח בשבילי. וזרקו עליה, וזרקו את הדם של הקורבן בצהריים, בשני שלה, היא עכשיו ביום השני, ואם היא תראה דם באותו היום, כן, אז היא תמשיך להיות טמאה. ואחר כך ראתה, ואז היא רואה דם אחרי, אז היא הלכה למקווה בבוקר, ופתאום, אחרי שזרקו את הדם לקורבן, התברר שיש לה דם, ובעצם זאת אומרת שהטומאה שלה המשיכה, אבל לא בדיוק, כי מה אומר רבי יוסי? הרי זו אינה אוכלת, קודם כל היא ודאי טמאה עכשיו, היא לא יכולה לאכול קורבן פסח, עכשיו מה קרה? אבל הם כבר שחטו קורבן פסח בשבילה, אז האם זה נחשב או לא נחשב? אז אם זה לא נחשב, מה היא תעשה? היא טמאה ויכולה להביא בפסח שני. אז מה כתוב כאן? היא פטורה מלעשות פסח שני. היא פטורה מפסח שני כי היא כבר יצאה ידי חובה בפסח ראשון. למה? מה הייתה מדי רבי יוסי? למה שום דקסבר מקצת היום ככולו? עכשיו יש בעיה בגרסה שוב, אנחנו נדלג על המילים הבאות, ונקרא, ומכאן ולהבא הוא מטמא, אוקיי? נקרא את זה כרצף ולא כשוב יש שתי דרכים לקרוא, אבל נקרא את זה ככה. אז עכשיו. מה הסיבה של רבי יוסי? זה לא בגלל שהוא אומר, מקצת היום ככולו, זאת אומרת, חלק מהיום בבוקר הייתי טהורה, לא ראיתי דם. הלכתי למקווה, לא ראיתי דם, והקריבו קורבן פסח בשבילי. יצאתי ידי חובתי בקורבן פסח. ראיתי דם אחרי זה? כן, בוא נגיד, כן, כבר מחצות וחצי, כן, 12 וחצי, כבר מתחילים להקריב את הקורבן, אולי זרקו את הדם ב-1 וחצי, וב-2 וחצי אני רואה דם. אז עכשיו, מכאן אולי הבא הוא מתמא. הוא אומר ככה, למרות שאני הייתי שומרת יום כנגד יום, אני ביום השני, אתמול ראיתי דם. אבל בגלל שבבוקר ראיתי תורה, אז אומרים, זה כאילו יום 70 עולה לכאן ולכאן, זה גם זה וגם זה, נכון? בתחילת היום הייתי תורה. אז דנים אותי כתאורה בתחילת היום, ורק בסוף היום אני נקראת טמאה, ואז יצאתי ידי חובת קורבן פסח, אבל אני לא יכולה לאכול הערב, כי אני טמאה עכשיו. אז
אך מבינים את דברי רבי יוסי ורוצים לשייך את רב לרבי יוסי ולהגיד הנה זה אותו דבר. אבל הגמרא יתחיל לעשות עניינים, אבל בסופו של דבר יחזור לכך שהוא סובר כרבי יוסי. ובואו נראה מה הקושי. ומי סבר רבי יוסי אחי? אתם באמת חושבים שהוא סובר? שרק מכאן ולהבא הוא מטמא, האישה הזאת רק נטמא מהזמן שהיא רואה את הראייה ביום השני, ולא בבוקר? הרי מה, זה לא רצף? כאילו גם אתמול היא שומרת יום כנגד יום, וגם בבוקר מה? אז אם היא רואה בצהריים רק, נגיד שכל מה שראתה בבוקר זה בסדר, ובואו נראה איך אנחנו יודעים שרבי יוסי לא סובר כך. והתניא, רבי יוסי אומר, וכאן יש דוגמה אחרת עם זב, okay? זה איש שהוא זב, יש לו גם, כאילו אישה זה דם נידה, עם זב זה איזשהו משהו שיוצא מהאיבר המין שלו, וזה שונה, זה לא דם, זה איזשהו הפרשה. עכשיו הוא, זה לא שלושה ימים, זה שלוש ראיות, ואפילו בשתי ראיות, אוקיי? זב שרואה פעמיים, שמשהו יוצא איזשהו הפרשה מהגוף, אז הוא כבר צריך לחכות שבעה נקיים, הוא רק לא צריך להביא קורבן. אם הוא רואה שלוש, הוא צריך להביא קורבן. אם זה רק אחד, אז הוא שומר יום כנגד יום, כאילו זה לא בדיוק יום כנגד יום, זה כן שומר שלא יהיה לו ראייה אחרת. אבל ביום אחד הוא רק טובל לבוקר למחרת, כן, זה כמו תומת קרי. אבל אחרי זה, אם זה פעמיים, הוא כבר מחכה שבעה נקיים. אז ככה, אם הוא בעל שתי ראיות, ששחטו וזרקו עליו בשביעי, הוא כבר סיים את כל ההליך בשביעי שלו, אוקיי? כאילו, מה עשו? הוא היה ביום השביעי, בבוקר הוא הולך למקווה כבר, עשה שבעה נקיים, אבל בשביעי, בבוקר הוא הולך למקווה. וכבר שחטו את קורבן פסח, וזרקו עליו, ואז הוא רואה באותו היום, אוקיי? שזה סותר את השבעה נקיים שלו, נכון? וכן שומרת יום כנגד יום, ששחטו וזרקו עליה, ואחר כך ראו, ובדיוק המקרה שראינו מקודם, היא שומרת יום כנגד יום, ושחטו וזרקו וכו'. ואז היא ראתה אדם. אף על פי שמטמאים משכב ומושב למפרע, פטורים מלעשות פסח שני. מה כתוב כאן? אז המשך מה שהוא אמר מקודם, שהם פטורים מפסח שני כבר הקריבו קורבן פסח. אבל אי אפשר להגיד שהם רק טמאים מכאן ולהבא, כי מה כתוב כאן? הטומאת משכב ומושב, שזה טומאות שיש אצל הזב, הרי זה הולך למפרע. כלומר, כל מה שישבו עליהם באותו היום, וכל מה זה טמאים למפרע. אז אי אפשר להגיד שזה הולך לכאן ולכאן, ובבוקר היו טהורים לגמרי, ובצהריים, ולכן עבד הקורבן פסח. אז מה אומרים? אל תדאגו מהמקור הזה. מה הטומאה הזה למפרע? מה למפרע? דרבנן. זה רק חומרה מדרבנן. מדאורייתא באמת, אין כלום טומאה. באמת אומרים זה עולה לכאן ולכאן, הבוקר היה טהור, בצהריים טמא, ולכן יצאו ידי קורבן פסח. והחינמי מסתבר, וזה באמת מסתדר שזה רק מדרבנן, דאי סקדתך מדאורייתא, עמי פטורים מלעשות פסח שני. כאילו, אין שום היגיון למה שיהיו פטורים מלעשות פסח שני. Okay? זה, ולכן הם אומרים, כנראה זה טומאה למפרע מדרבנן. Okay? ואז זה פותר את העניין. אבל עכשיו הגמרא אומרת לו, אבל יש אפשרות אחרת לראות את זה. לעולם אין לך טומאה דאורייתא. אולי באמת מטמאים למפרע מדאורייתא, ויש סיבה אחרת כאן במיוחד לקורבן הפסח שהתירו, וזה סיבה אחרת, תהום דזיבה התירו. מה זה תהום? תהום, יש לפעמים שאני טמאה ואני לא יודעת מזה, okay? ומה הדוגמה כאן? השומרת יום כנגד יום. הרי אני מחכה, אני טובלת בבוקר, חושבת שאין לי דם, ואיכשהו אני רואה בצהריים, אוקיי? שזה אומר שבעצם הייתי טמאה כל הזמן, אבל לא ידעתי מזה. אז אם יש טומאת תהום, טומאה שלא יודע מזה, אוקיי? יכול להיות גם עם טומאת מת, אני עוברת באיזשהו מקום, לא ידעתי שהיה שם מת. זה טומאת תהום. זה באמת המקור לדבר, שיש קבר ממש בתהום ולא ידעתי על קיומו. אז עכשיו, טומאת דזי והתירו, תהום דזי והתירו. הם התירו בקורבן פסח, הם הקרבתי קורבן הפסח, אם טומאה עליי שלא ידעתי, הרי זה בסדר. ואז לפי הפירוש הזה, רבי יוסי לא תואם בכלל את רב. אי אפשר להגיד שרב סובר כרבי יוסי. כי לפי הפירוש הזה, יש לנו הבנה אחרת. כי אז באמת הטומאה למפרע, ואין כזה דבר שהיום אפשר להיות
כן, חצי מהיום טהורה וחצי מהיום טמאה, ואז יהיה כמו 70 עולה לכאן ולכאן. לפי הפירוש הזה, זה באמת בעייתי. כי באמת הטומאה היא מדאורייתא, וכל היום אני באמת נחשבת למפרה הטהורה, הטמאה. אבל הגמרא ממשיכה להוכיח את האפשרות שהסברנו מקודם, שבאמת הטומאה זה רק דרבנן, ומעיקר הדין באמת זה נחשב, כאילו בדין הדאורייתא לכאן ולכאן. Okay? וכאן אנחנו נראה אף רבי יושעי הסבר למפרע מדרבנן, דתניא. Okay? הוא גם סובר שהטומאה היא למפרע מדרבנן, ובאמת קורבן הפסח זה מה שמוכיח על הכל. שבאמת זה עולה לכאן ולכאן, כי יצאה ידי חובה קורבן פסח, למרות שעכשיו היא לא יכולה לאכול. ואז זה יוכיח בדיוק את רב, שכן, 70 עולה לכאן ולכאן. ובזה נסיים. דתניא, רבי יושעי אמר, או עם המילה אבל או בלי, אבל הרואה זב בשביעי שלו, סותר את שלפניו. מי שרואה זב, זוב, כאילו שיוצא משהו מהגוף שלו, ביום השביעי, זה סותר את כל הימים. ואמר לרבי יוחנן, לא נסתור אלא יומו. ויוחנן אומר, למה שזה יסתור את כל שבעת הנקיים, אם הוא רואה איזה משהו טמא ביום השביעי? בואו נגיד שזה רק סותר את היום השביעי, הוא יספור עוד יום נקי, ויגמר עם זה. אז הגמרא אומרת, דברי רבי יוחנן לא מובנים בכלל. מה נפשך? אי סתר, כולו סתר. אי לא סתר, לא נסתור ולא יומו, כן? נשים שכן, מחכות שבעה נקיים, מה? אם יש בעיה ביום השביעי לא אומרים, כן? או שאומרים זה לא בעיה, ובואו נמשיך הלאה. או שאומרים זה בעיה, ואין שבעה נקיים בכלל. אז איך אפשר להגיד, כן? רבי יוחנן יכול להגיד שזה סותר יום אחד, ויספור פשוט יום שמיני בתארה, כאילו, או שזה סותר, וזה סותר את כל הימים. או שזה לא סותר, וזה לא סותר כלום. אלא אמא, לא נסתור ולא יומו. אלא רבי יוחנן אומר, אנחנו לא סותרים שום דבר. היום השביעי לא נחשב. אוקיי, אז נפסיק כאן, כי זה סוף הדף, ונמשיך את המהלך הזה, ומה שנוכיח מחר, שגם רבי יושעיה יגיד שהטומאה לא מפרע, אבל אנחנו לא הגענו, כי אנחנו באמצע הדיון בין רבי יוחנן ורבי יושעיה, וזה שוב יחזק את הטענה מקודם אולי, שאולי כן יש לקרוא, למרות שדרכו את זה בגמרא, אולי כן יש לקרוא את דברי רבי יוסי, שלמפרע זה למפרע מדרבנן רק, ואם כן, רב באמת סובר כרבי יוסי, וזה הטענה שהוא יכול, שאפשר לשייך את דברים שהוא אמר. כן, אז בעצם מה שראינו היום כחזרה, כן, התחלנו את העניין אחד עם הדברי רבי יוסי ורבי חנינה על על המלכות, למי שעבר את הימים אבל לא עשה את סוף התהליך, אז עברנו למשנה המסובכת הזו עם המאה היום, במה מדובר ראינו שני פרשניות של הרמב״ם ושל התוספות, אז ראינו את דעת רב, יום 70 עולה לכאן ולכאן, ואז הבאנו שתי קושיות נגד, ופתרנו את הקושיות, או בעצם פתרנו את הראשון, השני היינו בפינה והיינו חייבים להגיד, רב כנראה לא סובר כמשנתנו. אז אמרנו, רב לא סובר כמשנתנו, כמי כן סובר רב? ניסינו להביא את אבא שאול בעניין הבילות, בסוף הוכחנו, זה לא מסתדר, ניסינו להביא את רבי יוסי, היו לנו שתי אפשרויות בתוך רבי יוסי. או שהוא כן סובר כרבי יוסי, או שהוא לא סובר כרבי יוסי, תלוי איך בדיוק מבינים את דברי רבי יוסי, והעניין של הטומאה בשכב ומושב למפרע, האם זה רק מדרבנן או האם זה דאורייתא. אם הטומאה למפרע דאורייתא, זה דוחה את הקשר בין רב לרבי יוסי. אם הטומאה דרבנן, אז אפשר לקשר את רבי יוסי, לעד רב, לרבי יוסי, כי הטומאה הזאת זה רק חומרה בעולם הרעיוני, כאילו מהותי, זה לא באמת, זה באמת אפשר להגיד שהיום הזה עולה לכאן ולכאן, שהיא גם טהורה בבוקר ויוצאת ידי קורבן הפסח, אבל גם טמאה בצהריים ולא יכולה לאכול את הקורבן פסח. ולכן אנחנו יכולים להסביר, זה מה שרב אמר, שאם עולה לכאן ולכאן. זה סיימנו להיום ונמשיך מחר עם איך רבי יושעיה קשור לחזק את הטענה שרבי יוסי באמת סובר שטומאה למפרע זה הטומאה למפרע הוא רק דרבנן. יום טוב לכולם ונתראה מחר.